אז מוקו חברים, ברוכים הבאים לפרק האחרון של Far Cry 5 Dead Living Zombies. אנחנו היום במשימה האחרונה שלנו לחבילת הרחבה הזאת ולמשימה קוראים Laboratory of the Dead. אז בואו נתחיל חברים. Our mutual friend said we should meet, so we're meeting. Sir, I have to say it is an honor to be pitching to the king of the monster movies. You done kissing my ass or should I book us a room? Come on, kid, give me the pitch. Picture this. A top secret lab. Alarms are blaring. Something's gone wrong. Blood splatter here and there. Bah, all over the walls. Chaos. But we don't see anybody or anything. Just shadows. We smash cut to a red phone. It's ringing on a nightstand. Our hero's gonna pick it up. Yeah, she's a badass woman in a quiet suburban house. Yes, Mrs. President? Shit, our hero's so important that she has a direct line to the president? The president goes, there's been an incident at a secret lab. If it gets worse, the world will end. Our hero says, on it. You got me hooked so far, kid. אוקיי, Laboratory of the Dead. טוב, בואו נראה מה הולך פה. Everything our badass hero needs is at the drop point. Including a gun, ammo, and a sweet jet ski provided by the US of A. I fucking love jet skis in movies. אוקיי, אז אנחנו ניכנס לג'ט קי, לפני שאנחנו ניכנס לזה. אני מקווה שהמשימה הזאת לא תהיה 7 דקות כמו שהמשימה הקודמת הייתה. Along the way, our hero follows these big industrial pipes that are leaking this zombie making goo. Oh shit, אני רוצה לברוח מזה כאילו, אני לא יודע לאיפה אני הולך. Our hero gets near two lovers in the moonlight, having a little dip. Zombie bear attack! עוד פעם דוב זומבי. Oh shit. התהפכתי, נראה לי הייתי צריך לקפוץ מהדבר הזה ולא לעבור ליד. So then we'd see a weird moose. No wait, it's a zombie moose. זומבי מוס, עוד פעם זומבי מוס, נמאס לי מהזומבי מוס הזה. לא יודע אם אני בכלל במקום הנכון. יכול שאולי הייתי צריך ללכת בדרך הקודמת, היה שם גם פנייה שמאלה כאילו. נראה לי לפה הייתי צריך להגיע. We can amp it up and hint what we're gonna see at the secret lab. Right. There's a container and goo is leaking out of it. Yeah, a bunch of hunters who were camping there are now zombies. Oh shit. Okay, הוא מת. אני לא יודע מה הייתי צריך להגיע לפה, אבל אם אני כבר פה, אז בואו נלך, נראה מה קורה כאן. יש פה זומבים, סבבה. מוזר שהם לא אמרו לי כל כך לאיפה ללכת. או, הרגתי שתיים בעירייה. נייס. או, שיט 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 שיט. תמותו. איפה אתה הגעת? טוב, חכו רגע, אני צריך להרוס את זה. אני ארוס את זה, אחר כך אני אלחם עם הזומבים, כי אחר כך הם ימשיכו להגיע פשוט. נראה לי נשאר שם עוד אחד, נכון? זהו, נראה לי סיימתי עם זה. עכשיו נהרוג את הזומבים. יופי, הם לא אמורים להופיע יותר. השאלה היא, האם יש לי פה אמו? אני צריך אמו.
יש לי ג'טסקי, אבל אין לי... אולי פה למעלה? בואו נבדוק את זה רגע, חברים. אוקיי, יש לי את השאטגן הזה. יש לי שאטגן וזה סבבה. עוד נשק, לא רע. לא רואה פה תחמושת בשום מקום. לא, זה לא תחמושת. טוב. טוב, בוא נראה רגע מה המשימה שלי. I spilled of the secret lab. צריך להגיע פשוט לסיקרט לאב, שאני לא יודע איפה היא נמצאת. בחוצ'יק, מה אתה עושה? מה אתה עושה? יש לי מפה אולי? לא, אין לי גם מפה. What the fuck? אז לאיפה אני אמור להגיע? לא, זומבי ביז, לא. זומביז! Zombies. Oh fuck! That is some Shakespeare poetry right there. Okay, guys. איפה אני הולך? מפה אני באתי. אולי אני צריך ללכת ברגל או משהו? ולא להשתמש בדבר הזה? נעשה רגע סיבוב קטן. אולי פספסתי משהו? מפה נראה לי באתי, לא? כן, מפה באנו. אז אני צריך ללכת בכיוון הזה. או, נראה לי נתקעתי? לא, לא נתקעתי. אוקיי, הדוב הזה רץ אחריי, לא ראיתי אותו בכלל. הולי מולי. אין לי כוח להתעסק עם דובים, פעם שעברה לקח לי נצח להרוג את הדוב. אני אמשיך בכיוון הזה, פעם שעברה לא הלכתי בכיוון הזה. כאן היינו, אז נמשיך נראה לי ישר. יש לי פה שתי פניות, נעשה את הפנייה הזאת, נראה איפה זה ייקח אותנו. אוקיי, אני ממש מבולבל חברים, אנחנו נוסעים בסיבובים. או, רגע, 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 רגע. היה לי פה איזה משהו? רגע, אני אצא פה, נראה לי צריך להמשיך פה ברגל, אני חושב. The hero walks by a small tent. The fire's still going, but there's no sign of a camper except a trail of blood. אוקיי, אז נראה לי שאני בדרך עכשיו סוף סוף. Following the trail of blood, we find a zombie moose going to town on this camper. לא, נו באמת. שוב הזומבי מוס הזה. ג'יזוס. טוב, הפעם הוא נפל מהר. יש פה מטקיט, בחורצ'יק מת. חברים, אני צריך קצת נשקים או משהו כזה? אני לא אשרוד הרבה ככה. אוקיי, יש שם משהו. יש שם איזה... מגדל שמירה נראה לי, אני חושב שזה מגדל שמירה. And now our hero sees they're almost at the base. The anticipation is killing me. Everything has been banana building da-da-da, up to this moment. Rifle ammo. סבבה, ניקח את זה. אני לא יודע אם זה... לא, אין לי מספיק עדיין אמו. עכשיו רגע, השאלה היא, מה יש פה למעלה? אני רוצה רגע לבדוק. אולי יש פה איזה משהו מגניב שאני... אוקיי, אין פה שום דבר מגניב. יש פה חיה מוזרה. נראה כמו כלב קטן או רקון או משהו כזה.
או שרגע חברים? כן היה פה משהו נחוץ. הייתי יכול לפספס את הנשק הזה. טוב, אז... לאיפה אני ממשיך עכשיו? נראה לי אני צריך להמשיך פה בצד הזה. או, רגע, מה? ג'יזוס. מעניין מה זה החיה הזאתי, אני לא ממש יודע מה זה החיה הקטנה הזאתי. תמות כבר. היי, הלו, הלו, הלו. היי, זה הבולבול שלי, זה הבולבול שלי. אל תנשך לי את הבולבול. נשך לי את הבולבול המניאק. מה הבולבול שלי עשה לך? טוב, יש פה כניסה לבונקר. Of course, no survivors. העליתי אותו באש. או, רגע, מה יש כאן? לא, זה סתם סירה עם נשק. לא משהו שאני צריך. תמות, שלא תעז, שלא תעז. הנה, זה מה שחיפשתי. היי, הלו, מה זה? אני בטוח שהוא עדיין חי. יש פה חיילים, זה נראה לי בונקר צבאי או משהו כזה? או, שיט, אני צריך להיכנס לבפנים. נטעין רגע את הנשק, אני אבדוק רגע כמה נשקים יש לי. יש לי את ה-MP5, יש לי את הקלשניקוב, יש לי את הפיסטול ויש לי את ה... את השאטגן, סבבה? רגע, זה לא הבונקר של... ג'ון סיד? לא, סליחה, לא ג'ון סיד, של... של ג'ייקוב, אני חושב, מהמשחק המקורי, אני חושב שזה של ג'ייקוב. היינו צריכים להיכנס לשם להרוג אותו. אני לא יודע אם זה באמת שלו, שהם בנו אחד חדש. כי השני הוא לא היה שפת המים פה. הוא היה סוג של כמו על צוק כזה, אז אני לא חושב שזה ממש שלו. Blood and guts. No, it should be R-rated blood and guts. What about unrated vomit inducing band-aid? Oh shit, איזה גועל נפש. זה מים וקי הוא אמר? ממש איזה מים וקי? Oh, גועל נפש. גועל נפש. אני מרגיש שאני נכנס לתוך מלכודת. אוקיי, הם מתו. לא, הם לא מתו. נראה לי יש פה עוד. בטח יהיה ים של... של זומבים במשימה הזאת, כי זה משימה אחרונה. אז אני מאמין שהם יעשו פה איזה משהו מפוצץ. I'm obstacle. Alright, so far, we've got our hero, guns blazing the hell out of everything. Huh. So they just have to find a way out. Okay, so then we see a zombie wolf just going to town on someone. I'm talking all you can eat zombie buffet. הוא ברח. חשבתי אני אצליח להרוג אותו. רגע, מה אני עושה עכשיו? אה, נראה לי אני יודע מה אני עושה, חכו רגע. נראה לי צריך לרדת למטה עכשיו. אל תגידו לי שאני צריך לרדת למטה. Look around the secret lab. רגע, בואו נוודא שאני לא יכול להיכנס לפה. אני לא יכול. פה אין לי כלום. באנו מלמעלה. רגע, אין שם עוד פנייה או משהו? לא, אין פה כלום. טוב, חברים. אנחנו נצטרך לקפוץ למים עם דם. Shit. Okay, we need a big scare here. Perfect time for a behemoth zombie. מה בהימת זומבי? לא באמת. מה אתה זורק עליי?
Oh shit. Is this zombie a variant? מה זה, בזבזתי עליו את כל הנשק שלי? הוא גם זרק נראה לי אבנים או משהו כזה עליי. קוראים לו בהימף זומבי. ג'יזוס. ג'יזוס קרייסט. או, אוקיי. צריכים לעלות למעלה. הרגע, טיפה נרד, נקפוץ לכאן. או, שלא תעז. זה בעצם מאיפה שבאנו, פשוט עשינו סיבוב כזה מלמטה ועלינו לכאן, כי לא היה לנו בעצם גישה. Then our hero walks into a room that's for experiments. Oh, yes, I love it. We had the mystery at the start. Now we're paying off. Okay, זה נראה ממש מפחיד, חברים. לא אשקר. זה המעבדה שבו עשו ניסויים על אנשים. מה, בגלל זה הם הפכו להיות זומבים? This company is doing some seriously fucked up shit. Okay, as it's a clavy metu underground lab, right? We should feel trapped. What's that word? Kleptophobic? Claustrophobic. Oh shit, מה דרכתי על זה? אז הם עשו פה גם ניסויים בכלבים, הפכו אותם לזומבים. Okay. עד פעם להרוס את זה, טוב, נתרחק רגע. כבום. מה אני שומע פה? יש פה רעשים מוזרים, נשמע כמו פצצה. אני כבר מפחד, חברים, אני לא יודע. אמרתי לכם, המשחק הזה לא צפוי. קרו מקרים. מדקיט אני לא צריך. לא, מה זה? יש שם זומבי מאחורי הקיר הזה. נבלתי. אם אני אקח את הנשק הזה, ואני אחליף אותו בזה, זה נראה לי M16. Oh shit, oh shit. Oh my god. Oh my god. מה זה? כמה יש פה כאלה? Oh shit. הם כאילו היו לכודים שם? בוא נאח לנשק. יש נראה לי עוד אחד שם, תקוע איפשהו, בדד כזה. הלו, עכשיו אתה מת, אבל באים עוד. שיזה, תראו כמה. רוצה ללכת אחורה. טוב שאני עומד כאן, יש פה כניסה צרה כזאת, אז הם לא נכנסים כולם בבת אחת כזה. אפילו לא השתמשתי במדקיץ או משהו, הם לא כל כך הורידו לי חיים, אז אנחנו סבבה עם זה? Oh my goodness. ננסה לשרוף לפחות כמה. אתה עדיין חי? או, פגעתי בשתיים. נייס. רגע, מה זה? זה בעצם הנשק הישן שלי, סבבה, לא צריך אותו.
בונה, כמה הם פה? מה זה? מה זה, הם החזיקו פה כמויות של אנשים לצורך ניסויים בהם? אוקיי, זה לא נראה טוב. It's a locker room filled with blood. We're getting close to the finale, kid. Make it a weapons locker. Oh, שלום, שלום. Oh my god, תראו מה קורה פה, חברים. אנחנו יכולים לקחת פה מלא דברים. אני אקח את המשין גן. Oh, sweet Jesus. מה אני יכול לקחת? אני יכול לקחת עוד אחד? לא, אני יכול לקחת רק אחד. אני אקח עם הסקורפ. ואם אני במקום הנשק הזה, אם אני אקח גם את זה. אופה, לא. כן, יש לי עכשיו שתי משין גאנס. Oh my goodness. Hello, baby. Hello, hello. נטעין רגע את הנשק. אופה. אני מוכן, נראה לי. למרות שתכלס, אם אני חושב על זה, הם לא סתם נתנו לי כל כך הרבה נשקים, אז כנראה שהולך להיות פה משהו. Picture this, a mutation station right in the middle of the room. No dialogue needed here. Fuck, I love that there isn't much dialogue in this movie. It's just this badass character solving a mystery and kicking ass. אני צריך כנראה פשוט להרוס את המוטיישן סטיישנס האלה. או, בהימף. ג'יזוס. ג'יזוס, ג'יזוס. אלוהים אדירים. או, שיט, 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 שיט. לא. למזלי אני יכול לחזור לכאן? Oh my god. Oh my god. טוב, אני לא יודע מה אני אמור לעשות. כאילו, אני צריך להרוס את זה, סבבה. או שיט, עוד בהימף. צריך לעשות את זה מהר. כי אני מרגיש שאני יכול למות פה. אני בכלל לא בחורצ'יק הזה. חוצ'י כזה נראה ממש מסוכן. למזלי אני יכול לחזור אחורה, אני פשוט יכול להתחמש עוד הפעם וללכת לעוד עימות. משהו שהוא ממש ממש נחמד. למרות שהזומבים שם הם מתחדשים גם, אז אני חייב להרוס את המוטיישן סטיישן האלה. אוקיי, הרגתי אותו. But the goo is still coming. Yeah, it's I mean it's coming from further below. מה, אני צריך לרד למטה? אוקיי. רגע, אני צריך להגיע לפה? נראה לי, מסתבר. רק the poo pipeline. אנחנו צריכים
לשבור כנראה איזה שהוא צינור משהו, או לסגור את הצינור? I guess no good deed goes unpunished. Oh shit. Plunges down below. אז אני אמור לקפוץ. Our hero okay. sees the source of the zombie making goo and she's got to blow that shit up. Uh-huh. She is willing to make the ultimate sacrifice if it means the world will be a safer place. That's why people go to the movies, to see heroes do shit exactly like this. מה אני עושה אבל? אני רוצה ללכת למטה? לא, אני לא חושב, רשום לי... אני רוצה לפוצץ פה משהו. לא, שיט, מה עשיתי? בואו נעלה רגע למעלה. אני יכול ללחוץ פה משהו? לא, אני לא יכול, אז מה? אוקיי. זה היה איזי. Nothing can stop this badass woman. Our hero goes home after a long night of saving the world, and just as her eyes close, the bedroom door opens. It's her kid. Good morning, Mommy. Our hero smiles. It's fucking beautiful. I love the message, the character, the emotion, the everything. This is gonna be an award-winning franchise, kid. Budget for a movie like this is huge, and you've never directed before, right? I made video games. Worthless. What about directing something as a tryout? Yeah, I'm down for that. The first director ran off with a cult. So, how do you feel about Montana? אוקיי, חברים, אני חושב שסיימנו. כן, בוא נעשה רגע נקסט. נראה שבאמת סיימנו. זהו חברים, סיימנו. סיימנו את החבילת הרחבה Dead Living Zombies. סיימנו את המשחק המקורי, סיימנו את השלושה חבילות הרחבה לפאר קריי 5. אני לא מאמין שאחרי חצי שנה שהסדרה הזאת רצה בערוץ, אנחנו מסיימים אותה. אנחנו כמובן נמשיך סדרות חדשות, אנחנו נתחיל סדרות חדשות בקרוב בערוץ. אנחנו נתחיל Tomb Raider, אנחנו נתחיל Life is Strange ו-Hitman 2. תודה רבה חברים שהייתם חלק מהסדרה הזאת, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אם אהבתם את הסדרה, תיתנו בלייק, תיתנו בסאב. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.